תודה למשה כהן, ועכשיו אנחנו רוצים קצת להמליץ לכם. אני רוצה להקדיש את הקטע הבא לכל האימהות והאבות, הסבתות והסבים, שבניהם או בניהם משרתים בצהל. בכל יום שישי, 11 בבוקר, תוכנית אחת שנקראת קולה של אימא. וכל האימהות מתקשרות ואומרות כמה הבן שלהם הוא הכי יפה בצהל, כמה הבת שלהם הכי יפה בצהל. בחיים לא שמעתי אימא אומרת דרישת שלום לבן המכוער שלי. וביום שישי הטלפון הראשון תמיד זה ככה. גלי צהל, קולה של אימא. אנחנו מקשרים עכשיו למשפחת אמזלג. הלו, מי זה? גלי צהל, קולה של אימא. זה קולו של אבא. איפה אשתך? קח אותה בחינם. זה בקשר לבתך החייל. זה נכון, אבל הוא ברח מהצבא בין 4 ל-6. זאת אומרת שהוא יהיה בבית בין 4 ל-6? לא, הוא פעם מכלא 4 ופעם מכלא 6. אני מסור לו דש מכלא לכלא. ועוד שמי זה, מה זה קולה של אימא? אבא לא בן אדם. יום האם, יום האישה, קולה של אימא. תעשי שבוע אבא, שבוע אימא. צודק. גלי צהל, משפחת ססון. אום דעתק, מי מדבר? גלי צהל. איך אומרת סלים, אום דעתק, אחד, שתיים, שומעים? שומעים. אני חולה מדברת ברדיו? בבקשה. רשת שלום מנאג'י, לססון, לחיילי צהל, לא ישמור אותם, כפרה עליהם. אני תורמת לליבי, תונה עמבה, תונה חובה. ואני רוצה שיר עראקי. איזה, טקה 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 טם, טקה טקה טקה. יש לנו... יש לנו אימא פולניה על הקו, הלו? האם זאת אימא של מוקי? לא. האם זה אחיו של מוקי? לא, זה מוקי, מה העניין? זה בגלי צהל, איפה האימא שלך? בבסיס. מה היא עושה? התרגלה, כל שבת אספת הורים, גם כשאני לא שם, היא שם. אתה רוצה למסור משהו להורים? שיחזרו הביתה בשלום, מאז שהם בבסיס אני לא רואה אותם בבית. גלי צהל, משפחת בחתיאר. מה זה? גלי צהל, קולה של אימא. אימא, מה קרה לקול שלך? זה בגלי צהל. אם זה מהשיר וטרום, אני תרמתי. זה לא מהשיר וטרום, ביתך חיילת בצהל. נכון, בת שלי חיילה, אולי תמצא לה חתן שיביא הכל מבית שלו. מה אתה תביא? אני אביא להם קבלה. אולי תקנה להם קומקום? בשביל מה? קומקום לתה, בשביל מה? פרסים שמים טיונים בדוד שמש, יש להם תה לכל החיים. אתה מדבר על חשבון מי שיחה? זאת שיחה על חשבון גלי צהל. תשים לנו שיר עברי פרסי. איזה? ברבזים, ברבזים, בואו הביתה, נעמי חם. בואו לאכול, נעמי חם. בואו לשתות, לא רוצים. בחינם, כבר באים, כבר באים. הלו, אדון רדיו, אדון רדיו, תעשה לי טובה. תיתן לי גשש חיוור אחד, אני רוצה לשמוע גששים, אני מת עליהם. בסדר, אני רוצה לשמוע. אוקיי, ניתן לך את הגששים, בחייך השנייה. רגע, שבת שלום, מה המצב? מה, אתה לא שומע? מה יש לשמוע? תחזיק את זה רגע, יוסף. שבת שלום. כל טוב, מה המצב? אתה לא שומע? שומע. בקשר למצב הביטחוני. מה נהיה? ייצרנו גז עצבי. ואיך מייצרים גז עצבי? זה פשוט, אתה לוקח 10 מרוקאים, שם על זה 2 גרוזינים, שוחט אותם, יש לך גז עצבים בפול. יוסי. יוסף, הייתי באורגיה פרסי. מה זה אורגיה פרסי? אנחנו דפקנו שטיח. יוסף, מה המשותף בין אישה דתייה לעלי? יש לה שבועיים פסק זמן ושבועיים כיף כיף, לא? שבת שלום, ערוץ 33, ריח בלטה, יו, שבת שלום. תודה רבה לדני.